היו בו מתנדבות שעברו להרצליה, אז במשפחה הופיעה. ברחובות הישנה הייתה הולכת יחפה. השכנים קראו לה טילי, והבית ספר היא הופיעה. פדיחה. כבר עשור וחצי סתם מסתובבים הם בעולם, רק חושבים שהם נוגעים, רק מדי פעם אוהבים. ואנחנו כבר ידענו, כבר היינו שם ניצוץ. הוא חיפש אחת מותו שתאחז בו עד הסוף. זה התחיל נאמר בקריה, מי אמרת לו קרבי, וחבר היה לטילי, אחפז לילה צלבים. סיפור קטן ודי, פזמון חוזר ואז הסוף. טל הולך בים סתם ככה וחוטף פתאום אגרוף. זה מה שקורה לגבר כשטילי לא איתו. טל הבין טוב את המסר, יש לסתום פה את החסר. מסר. הם עברו לגבעתיים, ועכשיו ברמת גן, וחיים להם סתם ככה, כבר יותר מדי זמן. טילי לא יודעת, זה שטל תכנן מזמן, וכשאור באור נוגע, נצנצו ועפו בעולם. ואמא אמרה למותק, מה יהיה אמא מחר? היא אמרה לה, יהיה בסדר, ואישה לבן זכר.